תודה, אדוני היושב-ראש. שמח לראות אותך שוב. חברות וחברי הכנסת, בפתח דבריי אני מבקש לשלוח תנחומים מעומק הלב למשפחותיהם של קורבנות הטרור בפיגועים האחרונים. אני מבקש גם לאחל החלמה שלמה לפצועים. ישראל דואבת ואבלה. רעייתי ואני מבקרים בשבעה בבתי האבלים. אנחנו מחבקים אותם, אנחנו מקשיבים להם. הם מספרים לנו בדמעות על האבא, על האימא, הבעל, על האח והאחות, הבן והבת, על הכלה שכבר לא תגיע לחופתה. אלה אזרחים טובים, אזרחים יקרים, אנשים נפלאים, שיצאו מביתם ולא חזרו. אבל לא סתם יצאו מביתם ולא חזרו, הם נרצחו באכזריות חייתית, אכזריות שכמעט אין מילים לתארה. חברי הכנסת, עם ישראל עומד למעלה מ-100 שנים נגד כוחות המוות והחורבן. עוצמת הציונות שהתייצבה מולם הוכחה פעם אחר פעם. היום בשעה 16:00, בדיוק לפני 50 שנה, על הדקה, אני זוכר איפה הייתי. יחד עם חבריי לסיירת מטכ"ל, פרצתי למטוס סבנה החטוף בנמל התעופה בלוד, ושחררנו את בני הערובה. עד היום יש לי צלקת, פצע ירי, שמאזכרת לי את היום הזה במקרה שאני שוכח אותו. וכמובן שנלחמנו בטרור גם במהלך חצי המאה, 50 שנה שחלפו מאז. אבל היום המצב שונה בתכלית ממה שהיה בעבר. הממשלה הנוכחית משותקת. היא במשבר עמוק. היא לא מחליטה, לא יוזמת, לא נלחמת בטרור. המדיניות לא נקבעת במעון ראש הממשלה בירושלים, והיא גם לא נקבעת בארמון או במבצר, או איך שתקראו לזה, ברעננה. היא לא נקבעת, לא פה ולא שם. מי שמכתיב את המדיניות היא מועצת השורא. זאת המציאות העגומה. מי שיושב בממשלה עם האחים המוסלמים ותומכי החמאס לא יכול להילחם בחמאס. מילא שאתם בממשלה בוחרים לא לצאת לרחוב ולשמוע ביקורת מהעם, זאת הבעיה שלכם. אבל כשאזרחי ישראל מפחדים לצאת לרחוב, זאת כבר הבעיה של כולנו. אזרחי ישראל חיים היום בפחד, מבאר שבע עד חדרה, מירושלים עד אריאל, מכפר מסריק עד אלעד, מתל אביב עד תקוע. ממשלת החולשה וההונאה לא מסוגלת לספק ביטחון ושקט. אין הרתעה, יש חולשה. אין עוצמה, יש רפיסות. אין נחישות, יש הפקרות. חייבים לפגוע קשה בארגוני הטרור. חייבים לגבות מהם מחיר כבד מאוד. כפי שאנחנו עשינו. יצאנו למבצעים, חיסלנו את מנהרות הטרור של החמאס, חיסלנו את היחידה הימית והאווירית שלה, דבר שהם בנו במשך שנים רבות. חיסלנו את רמטכ"ל חמאס ואת רמטכ"ל הג'יהאד האיסלאמי, הרגנו מאות מחבלים, מוטטנו את מגדלי הטרור בעזה. בהנחייתי הארכנו את מבצע שומר החומות ב10 ימים כדי לפגוע במפקדים ובמחבלים הבכירים ביותר בחמאס, בניגוד לכל התעמולה שמנסים להפיץ. ובכן, הנחתנו מכה מוחצת על החמאס, מהלומה עזה שהוא לא ידע כמותה. לא בכדי, לפי נתוני צה"ל, לא הנתונים שלי, נתוני צה"ל, לפי הנתונים הללו, העשור בין 2010 ל-2020, תחת ממשלת הליכוד בהנהגתי, היה העשור הביטחוני הטוב ביותר בתולדות מדינת ישראל. אבל היום נפתלי בנט, בלי מנדטים, בלי רוב בכנסת,
בלי תמיכה ציבורית, נפתלי בנט לא יכול להילחם בטרור. בראש הממשלה עומד מי שהפר את כל הבטחותיו לבוחריו, הונה את ציבור מצביע הימין בדרכו לכיסא ראש הממשלה, ומאז הוא לא עושה שום דבר מלבד להאחז בכיסא. הוא צריך ללכת הביתה עוד היום. עכשיו אני רוצה להמחיש, כפי שעשיתי לפני כמה דקות לחברה, אני רוצה להמחיש עד כמה המצב הזה אבסורדי. תארו לעצמכם מה היה נאמר פה, וכמובן בתקשורת, אם המצב היה הפוך. מה היו אומרים אם אני הייתי ראש הממשלה בראשות מפלגה בת 5 מנדטים, טוב, זה נכון לעכשיו, זה משתנה כל הזמן, כשחברי הממשלה שלי, או יותר נכון, חברי הממשלה, כן, שלי, אפילו בסיעה שלי, נמצאים במסע ומתן עם האופוזיציה, כשאין לממשלה אפילו רוב דחוק בכנסת, כשאני תלוי במועצת השורא, וכשהתמיכה הציבורית שלי בקריסה מוחלטת. אתם יודעים יפה מאוד מה היו אומרים. מה שצריך לומר, הממשלה הזאת אין לה לגיטימציה ציבורית. ואני רוצה להגיד לנפתלי, בוודאי שומע אותי, נפתלי, זה נגמר. הממשלה שלך סיימה, לא שמעתי את הערתו של ידידנו. מה? תראה, אני דווקא כן מסתכל עליך. מהרבה סיבות. אבל קיבלתי את הערתך. ובכן, נפתלי, זה נגמר. זה נגמר חרף כל התרגילים וכל הניסיונות וכל התחמונים וכל הניסיונות. זה נגמר כי אי אפשר להחזיק את זה נגד חוקי הכבידה. אי אפשר לרמות את הפיזיקה של הפוליטיקה. אי אפשר לשנות את האמונה, האמון או חוסר האמון של הציבור, ובסוף זה קורס. בלי הבסיס הזה, ממשלה לא יכולה להחזיק מעמד. הממשלה שלך, נפתלי, סיימה את הקריירה הקצרה והקלוקלת שלה. אתה ויאיר לפיד, ראש הממשלה החליפי, אני מזכיר לכם מי זה יאיר לפיד, כן? זה ראש הממשלה החליפי שמבלה את רוב זמנו בחו"ל. אתה ויאיר לפיד מחזיקים את מדינת ישראל כבת ערובה למאבק הפנימי שלכם. יש כאן תוכנית ריאליטי חדשה. מי יהיה ראש ממשלת המעבר, בנט או לפיד? המשחק הזה מתנהל לצערי על חשבון ביטחוננו, עתידנו ועצם קיומנו. ואני אומר עצם קיומנו, כי אתם לא מטפלים, לא באיראן, שדוהרת להסכם גרעין בחסות המעצמות, שאתם שותקים, לא פוצים פה על הסכם שייתן לאיראן להפוך למדינת סף תוך שנתיים, עם מיליון, מאות מיליארדי דולרים שירפדו גם את כיסיהם לטובת הטרור ולטובת הטילים ולטובת כלי משחית אחרים שיכובדו נגדנו. אתם לא פוצים פה, לא מטפלים לא בטרור, לא באיראן, לא בשום דבר. ובכן, הגיע הזמן לשים סוף למחדלי הממשלה. הגיע הזמן להתחיל לתקן את הנזקים האדירים שקרו פה, שאתם הבאתם בזמן כל כך קצר. אנחנו, חבריי ואני, נחזיר את ישראל למסלול הנכון, נגבה מחיר כבד מארגוני הטרור, כפי שעשינו בעבר, ונעשה זאת ביתר שאת. ניאבק בתוקפנות של איראן, ונפעל למנוע ממנה ארסנל של נשק גרעיני שיסכן את עתידנו. נבטל את הגזרות הכלכליות שלכם, את העלאות המיסים, את ההתעללות, אין מילה אחרת, את ההתעללות שלכם בשכבות החלשות ביותר, ובציבורים מוגדרים שאתם החלטתם להתנכל להם, כמו הציבור הדתי. אתם קלקלתם, אנחנו נתקן. בעזרת השם, תוך זמן קצר, נקים ממשלה לאומית חזקה בראשות הליכוד. נבטיח את הביטחון, נחזיר את העוצמה, נבטיח את השגשוג לכל אזרחי ישראל. ועד שזה יקרה, גבירותיי ורבותיי, דבר אחד ברור. לנו אין אמון בכם,
וגם לעם ישראל ולאזרחי ישראל אין אמון בכם. לכו הביתה. תודה רבה. הנושא השני, כישלון הממשלה בכל תחום, כלכלי, אזרחי, מדיני, ביטחוני. חבר הכנסת מאיר פרוש, בבקשה.